ואני רוצה להעביר עכשיו את רשות הדיבור לפרופסור חבי דרייפוס מהחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב. היא היסטוריונית של תקופת השואה במזרח אירופה, אני לא צריכה לספר לכם, כולכם יודעים, ומחקריה עוסקים במגוון ההיבטים של חיי היום יום בשואה, ובכללם ובעיקר היחסים בין יהודים לפולנים, חיי הדת בשואה והקיום היהודי לנוכח גירושים והשמדה. חבי עומדת בראש המכון לחקר תולדות יהדות פולין ויחסי ישראל פולין באוניברסיטת תל אביב, כמו גם בראש המרכז לחקר השואה בפולין במכון הבינלאומי לחקר השואה ביד ושם. אני קראתי לאחרונה את ספרה על החודשים האחרונים בגטו ורשה, ועדיין הרושם שהוא עשה עליי מורגש ממש בכל מה שאני חושבת קשור גם אליה. פרופסור דרייפוס פרסמה מאמרים במגוון ברמות אקדמיות, ספרה האחרון היא לגטו ורשה הסוף, זכה בפרס שזר לחקר תולדות ישראל. חבי, בבקשה. תודה רבה לך שולה ותודה רבה לכולם, אני יודעת שזה יום ארוך ומושבים ארוכים ומרתקים ואני מודה לכולם בכלל על הקריאה המדוקדקת של הדוח שחבריי ואני חיברנו, על הדגשת הדברים שמקובלים ועל הדגשת הביקורת גם יחד. בזמן שעומד לרשותי אני לא אוכל להתייחס כמובן לכלל הדברים, אבל אני כן רוצה להתייחס לכמה נקודות מרכזיות, בין שנאמרו היום ובין שנשלחו אלינו בכתב, וכמו שאמר ישראל, את כל התגובות אתם יכולים למצוא על אתר האקדמיה. ובגדול, שלושת הביקורות שאליהם אני רוצה להתייחס, ושמעתם אותם במידה מסוימת גם היום, זה שהמיפוי שעשיתם הוא לא נכון, הדוח לא נכון מבחינת הניתוח שלו, ובכלל לא שאלתם את השאלות הנכונות. אז בואו נתחיל עם המיפוי. לגבי עניין של המיפוי ולגבי עניין של התחומים, כמו שכבר אמר ישראל בתחילת הדברים, אנחנו לא ניסינו להציג מדרג, כן ניסינו להציג מיפוי. וכמו ששולה אמרה, ברגע שקיבלנו את כל החומרים, היה צריך באיזושהי דרך לנסות ולהציג אותם. עכשיו, אפשר היה לעשות מיפוי גיאוגרפי. כמה אנשים עוסקים במזרח אירופה, כמה עוסקים במערב אירופה, כמה עוסקים בשנים המוקדמות, כמה עוסקים בשנים המאוחרות. התחושה שלנו הייתה שזה באמת המיפוי שעולה מתוך החומרים עצמם. ובמובן הזה, פה צריך להגיד, ואני כאן מתייחסת לדברים החשובים של יאת אמרה, אנחנו לא ניסינו להתייחס לרחשי הציבור או לכל דבר אחר, אלא לנתח את המצב באקדמיה הישראלית, על האוניברסיטאות, המכללות והמוסדות, וכבר אני אתייחס לכך. עכשיו תראו, יש הבדל, ושלום מתייחס לכך בדבריו, יש הבדל בין מי שחוקר תקופה מסוימת, מי שבודק את ההקשרים החשובים שלה, ומי שבודק את הייצוגים שלה. עכשיו, אם למשל היינו מדברים על חורבן בית, חורבן בית שני, אז סביר להניח שהייתם מסכימים איתי שיש הבדל בין מה קרה בתקופת חורבן בית שני, מה היו ההקשרים השונים, שלטון רומי, המבנה של ירושלים, אינטרסים כאלו ואחרים, והייצוג של חורבן הבית בהיסטוריה היהודית לאורך השנים. את צודקת לי עד שהם סופר חשובים, הם רק לא אותו דבר. וזה באמת מה שניסינו לעשות. ניסינו להראות את המיפוי הזה, ופה עלה חוסר האיזון, ושלמה חזר על זה כמה וכמה פעמים בדברים שלו, חוסר איזון שצריך להדיג את כולנו. בין אם אתה עוסק בייצוגים, בין אם אתה עוסק בהקשרים, בין אם אתה עוסק בחקר שואה, יש היום חוסר איזון, וחוסר האיזון הזה הוא מטריד, כי הוא מסכן במידה רבה מאוד את האופן שבו אנחנו נוכל, כי האקדמיה הישראלית כוללת להתייחס לדברים בעתיד. אז זה קודם כל לגבי המיפוי. הדבר השני לגבי הניתוח, הדוח לא נכון, מה זאת אומרת, קיימת פעילות אקדמית ענפה, פורומים, קורסים, סמינרים מחלקתיים, קורסים נוספים, אתם התעלמתם מדברים קיימים, התעלמתם מוסדות מסוימים, או בכלל אתם ניתחתם, כמו שאמר עכשיו עופר, לא על בסיס נתונים, אלא על בסיס מה שאתם חשבתם. אז אני רוצה להתייחס גם לדברים הללו. קודם כל, וישראל הזכיר את זה בהתחלה, אנחנו ניתחנו בדוח את מה שהוגש לנו, ואני לא אומרת את זה כדי להתחמק, אלא כדי להגיד שיש פה בעיה. תוך כדי שדיברת לי, הסתכלתי מה קיבלנו ממכללת ספיר. קיבלנו דברים מסוימים ממכללת ספיר, לא קיבלנו את הקורסים שאת מדברת עליהם. עכשיו, הבעיה היא כמובן לא בך ולא במכללת ספיר. הבעיה היא בכך שהרבה מאוד פעמים בתוך המוסדות יש הרבה מאוד אנשים שעוסקים בנושא ולא תמיד יודעים על זה.
אני יכולה להגיד שאנחנו עכשיו באוניברסיטה מנסים לנסות לעשות איזשהו איגום של כל הנושאים, של כל החוקרים שאיכשהו עוסקים בנושא השואה. אבל קודם כל, המוסד שלך לא הגיש את הדברים, זה דבר אחד. אבל מעבר לכך, ושוב, זה לא בעיה ספציפית שלך, זה בעיה של המוסדות שלא תמיד מכירים, או שעד כמה שניסינו להשליך רשת רחבה ככל האפשר, וישראל דיבר על כך, ברור מאליו שלא קיבלנו את כל הנתונים. מעבר לכך, אני רוצה להגיד דבר נוסף, גם שאני מסתכלת על הדברים, והסתכלתי בעיון, על הדברים שאת שלחת, הדברים החשובים ששלחו מבר אילן, ומכלל מוסדות ואוניברסיטאות, למרבה הצער, ואני אומרת את זה בצער רב, התמונה לא השתנתה. התמונה לא השתנתה, זה לא שאפשר להגיד, תקשיבו, עד 2008 באמת היו פה בעיות מאוד גדולות, אבל מ-2008 נרשם איזה שינוי משמעותי ואיזה יופי. אני מסתכלת אפילו על הקורסים שאת שלחת, התחילו להפנות פה לעמודים וכולי, אז אני יכולה להפנות את הדברים הללו, אבל באמת במובן הזה אני רוצה להזכיר שהקורסים שרוכשו בסופו של דבר, גם במכתב שלך, על ידי מכללת ספיר, היו קורסים שעוסקים באותם ייצוגים, שהם חשובים, אבל הם לא פותרים את בעיית חוסר האיזון. אני אגיד גם עוד דבר, סליחה, ששכחתי להגיד לפניכם, את אמרת דברים מאוד חריפים ליד, וזה טוב להגיד דברים חריפים, רק צריך, אם את מדברת בשם המכללות, חשוב להגיד דברים נכונה. כי באמת הייתה לנו בעיה, כנראה, עם הייצוגיות של מכללת ספיר, ולכן טוב מאוד שהדברים הועלו, אבל בדוח בוודאי שהתייחסו למכללות. עמוד 58-59, למעלה מ-10 מכללות שהציגו דברים, כולל התייחסות ספציפית שעלתה כבר בפי כמה וכמה דוברים, על העבודה החשובה שנעשית במכללת הגליל המערבי. האם ידענו הכל? בוודאי שלא. אבל האם הדברים שלא ידענו שינו באופן משמעותי את התמונה המדהיגה שעולה? לצערי, מתוך מה שעולה ומתוך התגובות הרבות והחשובות שקיבלנו, זה לא מוצב. ופה אני רוצה להתייחס לעניין של, כמו שאמר כבר ישראל אופר, אתה הצגת כאן את העניין, אנחנו ניסינו לקבל כמה שיותר חומרים. והיו חומרים שהיה לנו קל לעבוד איתם, והיו חומרים שהיה לנו קשה יותר לעבוד איתם. זאת אומרת, הרבה יותר קל לבדוק כמה קורסים או דברים כאלה, הרבה יותר מסובך לבדוק למשל כנסים. איך אתה משווה כנס של יומיים בינלאומי או לא בינלאומי. ולכן במקומות שבהם הרגשנו שאין לנו תשתית מבוססת להגיד מה התוצאות, גם אמרנו את זה, הדברים לא ברורים, הדברים אינם בהירים, לא עסקנו בהתרשמות, כן עסקנו בהשוואות. וישראל הציג את זה בהתחלה. אז נכון שאנחנו ביקשנו את הנתונים של שנת 2018, אבל כל מי שיסתכל בדוח יוכל לראות בצורה ברורה שהיו בפנינו נתונים של שנים קודמות, גם של קורסים, גם של תקנים, גם של דברים נוספים, ואנחנו משווים אותם. עכשיו, אני מודה ומתוודה שוב, גם אני כאן מדברת עם חברים ועמיתים שאני מאוד מאוד מעריכה, אבל אני מתקשה להבין את האמירה שמצבנו מעולם לא היה טוב יותר. כי תראה, אפילו אני לוקחת את הדברים שאתה אמרת, אופיר. בוא נצא מתוך נקודת הנחה שכאשר עוסקים בחקר השואה וחקרה, חשוב לדבר גם על מזרח אירופה וגם על מערב אירופה. אוקיי, בוא נצא מתוך נקודת הנחה שחשוב לא לדבר רק על פולין, או על ליטא, או על אוקראינה, יש גם דברים שקרו ליהודי הולנד, או ליהודי צרפת. באף אוניברסיטה היום, אין איש סגל מכהן שעוסק במקומות הללו. אז זה נכון שדן נחמד מאוד ועוזר למי שצריך, אבל באקדמיה היום אין אף אחד. אז מנואלה עוסקת באיטליה, אבל רומניה ומקומות אחרים. ופה אני רוצה להתייחס, תראו, דן הציג לנו לפני כן סקירה מאוד מאוד מרשימה, של מה שקיים באקדמיה הישראלית. אני רוצה רק להדגיש, וזה עלה בצורה מאוד יפה מתוך הדברים שדן אמר, אחד הדברים שמייחד את האקדמיה הישראלית, בכלל את העיסוק הישראלי בשואה, זה שהעיסוק הישראלי בשואה לאורך הדורות עסק בגורל היהודים ברחבי הכיבוש הנאצי כולו. זאת אומרת, בניגוד למשל למחקרים המאוד, על המרכזים המאוד חשובים שקיימים בפולין או בצרפת או בהולנד, מטבע הדברים הם עוסקים בעיקר במקום שלהם. אנחנו באקדמיה הישראלית עסקנו במגוון אזורים גיאוגרפיים, אגב, היחידים שהיו דומים לנו בעבר בעניין הזה היו כמובן הגרמנים, ובמידה מסוימת זה קיים גם בארצות הברית, שוב, בגלל הקשר שדן הצביע עליו בין אותם חוקרים בעלי הכשרה גרמנית. עכשיו, יש פה אמירה שהיא משמעותית של האקדמיה הישראלית. האמירה הזאת, היכולת שלנו לעשות את הניתוח השוואותי, נפגע. אני הקשבתי באמת בצמא רב לכל מילה ומילה שחיים אמר. הדברים שחיים אמר הם חשובים לי. הם חשובים לי כי כאשר הוא מדבר על פול גז, הדפוסים של הנהגה יהודית הם רלוונטיים לי. וכאשר הוא מדבר על ולטר ראוף, אנחנו מכירים את ולטר ראוף מהגלגול הקודם שלו. יש פה הקשר בין הדברים.
והעובדה שאף אחד מאיתנו, ולמרבה הצער באמת, אף אחד מאיתנו, באף מכללה, באף אוניברסיטה, באף מוסד, לא יכול להגיד, אני באמת יכול לתת מענה לכולל לתקופת השואה, בעיניי הוא בעייתי. ואני שוב, אופר, אני תפסת בדברים שאתה אמרת, אתה אמרת, מה זאת אומרת? הנה, באוניברסיטה העברית, יש לנו אנשים שעוסקים במלחמת העולם השנייה, דן דינר ודני בלטמן. אני לא רוצה להיכנס ספציפית לחוקרים, זה שהם מלמדים גם מלחמת העולם השנייה, זה בוודאי, יש לי תחושה שגם אתה עברת קורסים שנגעת במלחמת העולם השנייה, וגם לי יצא בפעם כזו או אחרת לעסוק בזה. אבל אם הם חוקרים של מלחמת העולם השנייה, האם באמת, ואפילו אם תבוא ותגיד לי, אם יש לי רשימה כמו שפעם היה ון קרפל ואחרים באוניברסיטה העברית, יש לי רשימה שלמה של חוקרים של מלחמת העולם השנייה שנמצאים באוניברסיטה העברית. האם נמצאים שם באוניברסיטאות אחרות, חקר הונגריה, או הרבה מאוד כיוונים נוספים. אתה הזכרת את עניין התרגומים, נורא חשוב שאנחנו מתרגמים מחקרים שנכתבים בכל מיני ארצות לשפה העברית. אבל עד כמה המחקרים שלנו באמת מצליחים להוות קול משמעותי בעולם האקדמי? עכשיו אמרת, לא בדקתם את זה, יש דברים שבאמת לא בדקנו, אבל מתוך הדברים שבדקנו, ואנחנו היינו מאוד ברורים, מה אנחנו בדקנו, מה אנחנו ניסינו לבדוק, ולא הייתה לנו אפשרות לבדוק, ומה גילינו במשך הזמן שהוא מאוד חשוב, ולא הייתה לנו יכולת לעמוד על זה. למשל, עניין הקורסים. אז הבנו שהסיפור של הסילבוס הוא מאוד בעייתי, כי כאשר ביקשנו את הקורסים, קיבלנו כל מיני קורסים, החל ממבוא לאנתרופולוגיה, לעוד כל מיני קורסים כאלו ואחרים, והיינו צריכים לראות מה אנחנו עושים עם זה. ולכן התחושה הזאת של מה זאת אומרת, המצב כאן מצוין, אני לא יודעת אם המצב היה כל כך נהדר בשנות ה-90, אני בוודאי, התחושה שלי שאנחנו היום, אנחנו, אתה ואני, כחוקרים שנמצאים במוסדות אקדמיים, היינו רוצים לתת לסטודנטים שלנו הרבה יותר, ואני אתייחס לזה עוד מעט שוב. ביקורת נוספת שישראל התייחס אליה בתחילת דבריו, הייתה שלא בדקנו דברים נכונים, כלומר כך טענו כנגד הדוח, שזה היה נורא מעניין, כי הרבה מאוד פעמים אמרו, באותם פעמים שאמרו את זה, אמרו, אתם לא בדקתם דברים נכונים, אבל כל מה שאתם אמרתם, אנחנו מאוד מאוד טובים, במה שאמרתם, ושהוא כמובן לא נכון. ובמובן הזה, היו פה שתי אמירות קיצוניות, ששלמה התייחס אליהם, שאת שתיהם קיבלנו בתגובות, וכל מי שירצה יוכל לראות אותם, ושתיהם הגיעו מאותו מוסד. אמירה אחת אומרת, חייבים לחקור וללמד את השואה, במסגרת הדיון של רציחות עם ואלימות המונית, ואמירה השנייה, חטאתם בכך שלא הדגשתם את הקשר ההכרחי שבין השואה ובין שנאת היהודים בעבר ובהווה. ושתי הביקורות האלה נאמרו עלינו גם יחד. ובמובן הזה אני חושבת שהדוח בעצם ניסה להציג פה איזשהו שיקוף של המצב. היינו מאוד מאוד מדויקים במה שבדקנו, והיינו מאוד מדויקים במה שלא יכלנו לבדוק, זה חלק מהאחריות שלנו. האמירה הזאת, כמו שישראל אמר לפני כן, שראוי, חייבים, לא ראוי, חייבים ללמד, את נושא השואה במסגרת הדיון על רציחותם וכולי, אמירה שנאמרה עוד לפני שהוועדה בכלל התכנסה, ואחר כך חזרו, אני רוצה להזכיר לכם שהמנדט לא ניתן לוועדה הזאת, תבדקו מה חשוב בין השנים במחצית המאה ה-20, אלא ביקשו ממנו לבדוק את נושא השואה, אבל יש פה באמת סוגיה יסודית. והסוגיה היסודית הזאת בעצם היא מתקשרת לביטוי לטענה שמחקר רדיפת היהודים הוא מוטה ומיותר. והמסגרת הבלבדית, וישראל כבר הזכיר את זה, לדיון היא כלל קורבנות הנאציזם. זאת אומרת, במקרים מסוימים יש אפילו ניסיון ליצור דה-לגיטימציה, וישראל קישר את זה גם לדברים שמחוץ לאקדמיה ובצדק, לעצם העיסוק בשואה, לצד חיוב גורף לעסוק במפעל רצח העם הנאצי. עכשיו תראו, הדיון הזה נושק במידה רבה, לכאורה לפחות, בשאלות יסוד שבין היסטוריה של עם ישראל להיסטוריה כללית. אבל להבנתי הוא רק לכאורה. כי למשל, קשה למצוא תחומי דעת אחרים שזוכים לכזאת פסילה יסודית. אם אנחנו למשל נתווכח על הממשקים שקיימים בין תנועת ההשכלה היהודית ותקופת הנאורות הכללית, או אם אנחנו נעסוק בסוציאליזם יהודי ותקופת הסוציאליזם הכללית, האם מישהו יבוא ויגיד, אין מקום לעסוק בסוציאליזם יהודי, חייבים לעסוק בסוציאליזם היהודי אך ורק במסגרת הסוציאליזם הכללי? אפשר, ולמעשה זה מה שהדוח אומר שצריך, להתווכח על האיזון, שוב, אותו מושג ששלמה אמר, על האיזון הנדרש בין העיסוק בגורל היהודי, ובין הצוותו בהקשרים היסטוריים ואידיאולוגיים שונים. עד כמה צריך לדבר על גורל היהודים, ועד כמה צריך לדבר על הקשרים אחרים, אפשר להתווכח. אבל לבוא ולומר שאסור לדבר על הגורל היהודי כנושא שעומד בפני עצמו, וההקשר היחיד שבו חייבים לטעת אותו הוא חקר רציחות עם ואלימות המונית, הוא תמור במקרה הטוב, ולא אקדמי במקרה הרע. עכשיו תראו, יש הבדל בין השאלה איך צריך לחקור את השאלה, ובין השאלה האם צריך לחקור אותה.
ומסתבר שלדעת האקדמיה הישראלית למדעים, וכנראה גם לדעת חברי הוועדה, השואה היא נושא שעומד בפני עצמו, והיא גם נושא חשוב. האם רצח העם הוא ההקשר היחיד לדון בשואה? בדוח שלנו אנחנו הגדרנו שבעה הקשרים שנראים לנו חשובים. אף אחד מהם לא הוצג בידינו כהקשר יחיד. אך טענו שעל החוקר להכיר את כולם, וכלום מתשכף לכך, על מנת לשמר את הפרספקטיבה ההיסטורית המדעית שלו, סליחה, את הפרספקטיבה המדעית הרחבה שלו. הזכרנו את רציחות העם, אבל בהחלט לא רק אותם. הזכרנו לא פחות חשוב, נאציזם, גזענות, אנטישמיות, אירופה במאה ה-20, מלחמת העולם השנייה, וניסינו לצאת כנגד שעת האפס, שחשוב לדבר על מה שקרה גם קצת לפני וקצת אחרי. יש פה איזשהו הקשר. כלומר, בשונה מהמבקרים הספציפיים הללו, לא חייבנו אף הקשר, אלא את התפיסה הרחבה שכל דיון מדעי מחויב לה. אתה רוצה לחקור את התפתחות הפתרון הסופי? מצוין. אבל אל תתרכז רק בשינויים שקרו בחזית המזרחית, וכמובן קרו, אלא הכר היטב גם את מגוון הכוחות שפעלו בתוך גרמניה הנאצית, טרם רצח היהודים ובמהלכם, כדי שתדע מי אותם אנשים שקידמו את התפתחות הפתרון הסופי. את רוצה לעסוק ביחסי יהודים ופולנים לנוכח רצח יהודים על ידי הגרמנים? זה מאוד חשוב, אבל חשוב שתזכרי כי לצד המתחים האתניים שנוצרו בפולין ובמזרח אירופה כולה, עוד טרם המלחמה, היה תפקיד גם לתפיסות הגזעניות של גרמניה הנאצית ביחס לכלל הקבוצות האתניות שהיו תחת כיבושה. ועל כן בוא נודה שעל כך יצא הקטע, אמור עוד לפני שהוועדה התכנסה. אבל אם נהיה כנים, נראה לי שאנחנו חייבים להודות שהדיון הזה בעיקר מראה, ויכלתם גם לראות את זה, את המתחים האישיים והמוסדיים שקיימים בתחום דעת חשוב זה. ואני כאן רוצה להגיד ולחזור עוד פעם, שאני מדברת על כולנו. כשנתבקשתי לתת כותרת להרצאה שלי היום, אז הכותרת ששלחתי לאקדמיה הייתה, אז האם יש עתיד לחקר העבר הצורף? אז יש לנו את הדוח הזה, מה עושים אותו? מה עושים איתו? ופה אני מבינה שחלק מהאנשים מאוד כעסו על הכיסוי התקשורתי הזה או אחר, תקשורת זה דיון שלם שאפשר לדבר עליו, תרצו, אפשר בהחלט להרחיב על זה. אבל משלל התגובות שקיבלנו, לעניות דעתי, אחת התגובות החשובות ביותר, זה התגובה של החברה ההיסטורית הישראלית, ודברים דומים ושונים הופיעו גם אצל אחרים. היא חשובה במיוחד כי היא פותחת פתח לשיח ושיתוף פעולה. אז בואו קודם כל נדבר גלויות מה הדוח הזה לא היה. הוא לא נתן ציונים, לא למרצים, לא לתחומים, לא למוסדות. הדוח הזה הוא לא ניסיון לכפות נרטיב, כי אנשי אקדמיה אנחנו מתקוממים לעצם הרעיון, הדוח הזה הוא כן קריאת השכמה לכולנו. והחלק שדיברנו עליו הכי פחות, למרות שגם פרופסור ניליקון הזכירה אותו, וגם אופר התייחס אליו, זה הנושא של ההמלצות. בשורה התחתונה אנחנו אמרנו, חקר השואה היום אינו מספק. ואני אזכיר על רגל אחת שאנחנו דיברנו על טיפוח והקניית ידע היסטורי, נושא של השפות. אופר אמר, מצב השפות מצוין, לא השוויתם את זה לשום דבר. אופר, כשפעם בתואר הראשון היה צריך ללמוד שפה זרה ראשונה, ובתואר השני היה צריך ללמוד שפה זרה שנייה. אנחנו מדברים היום על מציאות אחרת. אז נכון גם אני יכולה להגיד, כל תלמידי המחקר שאני מקבלת, אני מחייבת אותם ללמוד לפחות שפה אחת. בלי שפת מחקר אני לא מקבלת אותם. ועדיין יש לנו פה קושי. והדבר המשמעותי באמת, השאלה האם תוכל לקום תוכנית בין אוניברסיטאי. עכשיו תראו, פה באמת השאלה, ואם זה אני באמת רוצה לסיים, השאלה של מה אנחנו עושים עם זה. כי תראו, הנחת היסוד, שאני לא יודעת אם היא משותפת, חשבתי משותפת, אבל אני מקווה שאני אצליח לשכנע גם את חבריי, בין אם כאן ובין במקומות אחרים, שאף מוסד, אף אחד מאיתנו, לא אתם, לא הם, אף אחד מאיתנו, לא נותן מענה מטבי להכשרת דור העתיד. ותראו אותם את הדברים שחיים אמר, עד כמה הייתי רוצה שסטודנטים שלי ישמעו את זה כחלק מהלימודים שלהם. ודבר שני, שבעיניי לפחות הוא הנחת יסוד, זה הצורך בשיתוף פעולה. עכשיו תראו, הדוח שלנו נכתב לפני עידן הקורונה, ודווקא העולם המקוון אליו נאלצנו להעביר את ההוראה שלנו, הוכיח כי יש בו הזדמנויות מדהימות, לצד איומים אמיתיים ולא אמיתיים כאחד. כי מצד אחד, בעולם המקוון השמיים הם הגבול. אנחנו יכולים לפעול כאקדמיה ישראלית ולחשוף את התלמדים שלנו לחילוקי הדעות, התמטיים והמתודולוגיים גם יחד, לתת להם איזשהו מנעד גיאוגרפי חשוב. אנחנו יכולים להציב סוגיה מרכזית בחקר השואה ולדון בה ביחד, תוך התייחסות להבדלים גיאוגרפיים וכו' וכו'. אבל כאן יש פרדוקס כואב, כי מצד אחד לנו, חוקרים שפועלים במגוון אוניברסיטאות, ואני אומרת את זה על בסיס שיח חברי, לא מחייב, שקיימנו בזמן האחרון עם עמיתים ועם חברים, והם עמיתים שהם אינם חברים. ברור לנו ששיתוף פעולה כזה הוא הכרחי. מצד שני, ברור לנו שהיכולת לממש אותו היא יכולת מאוד מאוד מוגבלת.
כי לצד מגוון בעיות טכניות, לצד מגוון בעיות מנהלתיות, יש דברים שבמוסד אחד מקובל ומוסד אחר לא, יש פה תחרות, והתחרות היא גם אישית וגם מוסדית. והאתגר הגדול ביותר שלנו, כך אני חושבת, היא האם אנחנו נצליח להפוך את התחרות הזאת לתחרות בריאה. שהרי אין עסקים מתחדדת אלא בערך עברתה. האם אנחנו נוכל להפוך את הדיונים הללו, את הדיונים האמיתיים שלנו, המתודולוגיים והתמטיים ואחרים, לוויכוח שבסופו של דבר מקדם את הידע. מה זה תחרות בריאה? האם היינו יכולים למשל לאפשר לתלמידים שלנו לשמוע מגוון דעות שאינם תואמות את שלנו? שוב, אופר, נראה לי שכאשר שנינו למדנו באוניברסיטה, מעבר לקורסי החובה, יכלנו לקחת המון קורסים נוספים. היום הסטודנטים שלנו לא יכולים לקחת עוד קורסים נוספים, כי הם נדרשים לשלם על כל קורס כזה. אז מטבע הדברים הם שומעים פחות, והם שומעים פחות, לא אותנו, כי אותנו הם חייבים במסגרת השעות, הם שומעים פחות את הקולות האחרים. האם עכשיו יש פה שאלות קשות, האם אנחנו יכולים לאפשר לאותם תלמידים שלנו ללמוד תחומי ידע שלא נלמדים אצלנו, תיקחו את הדברים של חיים, או אפילו הדברים שלך אופר שנלמדים אצלך ושהיה לי מאוד, הייתי מאוד רוצה שהסטודנטים שלי ילמדו, בלי לפחד שמוסד אחד ישאב אליו את כלל התלמידים בתחום, ובלי לפחד שמדינת ישראל למשל תשתמש בשיתוף הפעולה שלנו על מנת לצמצם תקנים קיימים. יש פה שאלות, ויש כמובן עוד רעיונות, ושיח שצריך. כרגע מתקיים בצורה מאוד מאוד לא פורמלית. אבל כדי שאנחנו נוכל לממש משהו ממה שבעיניי תמון, הפוטנציאל שתמון בדוח הזה, אנחנו נצטרך לקיים שיח אמיתי, נצטרך לקיים שיתוף פעולה של המוסדות שלנו, ונצטרך הרבה חשיבה יצירתית. ליאת לפני כן העלתה את השאלה של המכללות, זו שאלה טובה. אוניברסיטאות ישמחו אולי לשתף פעולה אחת עם השנייה, האם הם ישמחו לשתף פעולה עם מוסדות, האם הם ישמחו לשתף פעולה עם מכללות, ואני חושבת, ועם זה אני באמת רוצה לסיים, שהדוח בעיניי, אני מסיימת, אני יודעת, 30 שניות פחות, הדוח הוא מקום מצוין להתחיל בו, אבל אם הוא יהפוך להיות מקור לאלבון, לא הזכרתם את מחקרי המפורסם והתלמידים המצוינים שלי, או אם הוא יישאר למדפי האקדמיה, לא עשינו שום דבר. הוא חייב לחולל שיח שממנו אולי גם יצמח שינוי. וזה אני חושבת הייתה הכוונה העיקרית של כולנו, כל החברים שהיו שותפים לדוח הזה, בשאיפה שנמצא באמת איזשהו שיח משותף לעיסוק בעבר הכל כך כל כך כואב, אבל כל כך חשוב. תודה. תודה רבה. היה לי בתוכנית הזאת ובתוכנית הבאה שלי כמה רעיונות למה שאני רוצה להגיד, אבל אני חושבת שכל המוסיף לא היה במקרה הזה. אבי, הציגה כאן את העמדה שאני חושבת שחברי הוועדה שותפים לה. המספרים שבינינו, אמנם אולי כבר לא פעילים באקדמיה כמו שהיו בעבר, אבל הניסיון להציג אותנו כאילו שאנחנו רק עובדים על פי איזה מין, נניח, אינטואיציות מעורפלות, מתעלם מהעובדה שאנחנו חלק מן העולם הזה, והיינו חלק מן העולם הזה, וההוויה שלו במשך כמה עשורים. יכולים גם להשוות קצת למה שהיה. נכון שלסכנים יש תמיד את הנטייה לחשוב שהיה פעם יותר טוב, אבל אני דווקא חושבת שבאמת הדברים משתפרים, ויש הרבה דברים שמשתפרים, ואני מציעה שנצטרף לקריאה של חבי דרייפוס, לנצל את ה... ויכוח הזה ואת הדיון הזה בשביל לשפר הלאה את מה שאנחנו יכולים לעשות בפנים הזה. תודה לכם, תודה לכל המשתתפים. אני מצטערת שבגלל שאני לא כל כך שוטרת מוצלחת, אז עברנו את הזמן וכמה מכם היו צריכים לעזוב, אבל אלה שנשארו שמו גם את הקריאה הנרגשת שלך בסוף, ובזה אנחנו מסיימים. תודה רבה לכם.